אוקיי, היום אני הולך ללמד אתכם איך להשתמש בסקייפ. סקייפ החדש. קודם כל אתם רואים שיש לי פה את הסקייפ ואני מחובר ואלה כל מיני חברים. פה אתם רואים שיש לכם אנשי קשר, שאלה אנשים שאתם יכולים לדבר איתם, ויש לי כל מיני חברים וילדים שפגשתי בכל מיני, ואני אבחר נגיד, אבל הוא לא יענה לי כי אני סתם יעשה, אז נגיד אני בוחר במאור. אתם לוחצים פה בשיחה ועד שהוא יענה והלאה והלאה, אוקיי? זה חבר למאור. עכשיו אפשר לעשות כל מיני דברים. אפשר לעשות שיחת וידאו שבו אם יש לכם מצלמה אז אתם רואים, אז זה כאילו הוא רואה אותך, נגיד, תסתכלו, זה פה יראו אותך או אותך, פה יראו, ופה יראו אותך או אותך, ואתם יכולים גם לדבר. כל אחד יכול לעשות את זה. הנה הוא דתק. אוקיי, אז אני מקווה שנהנתם, ואולי עכשיו אני אסביר לכם עוד כמה דברים שכחתי. יש כאן גם שיחות אחרונות שקראו במשך הימים, כל מיני יש לי. יום ראשון באפריל 2011, כל מיני. נגיד אני אבחר את שיחה עם מאור פרו ועידו. היה לנו כל מיני שיחות, כתב לי, טוב אחי, אוקיי, אלה השיחות הקודמות. ועכשיו אני אומר לך גם להוסיף, אתם עושים, פה אתם עושים מצב מקוון או לא, זה מצב מחובר שאתם יכולים להתקשר אליך, זה לא נמצא, זה נע לא להפריע, כאילו אם אתם עסוקים, וזה בלתי נראה, הם כאילו לא רואים אותך, וזה מנותק, זה הגדר עקוב אחריי. ועכשיו אתם יכולים, יש שתי טכניקות, אתם יכולים לעשות ככה, לרשום את השם של הבן אדם שיש לו סקייפ וזה כתוב לו כאן, תכתוב פה נגיד, הנה פרו מאור, זה אינטר, וזה גם יכול למצוא לכם את זה כאן וגם כאן באוסף מנוי. אוקיי, אתם תראו עכשיו, תראו הנה פרו מאור, הפרופיל שלך, כל מיני בית שמש ישראל, הכל, וגם התמונה. אוקיי, הסברתי לכם גם איך מוסיפים, וגם אפשר דרך אולי יותר קלה, וגם אפשר להתקשר פה. פה אתם עושים גם עוד סקאם, פה אפשר להוסיף, ופה אפשר לעשות קבוצה חדשה, כאילו אתה גורר את הילד, לגרור דברים שלא מחוברים ואני לא רוצה להפריע, גורר אותו נגיד, גורר אותו, כל מיני אנשים, נגיד חן, נגיד זה, בקשה שליחו, שהוא אני לא מקבל אנשים שלא מכירים, אבל מי שיצפה ויגיב וירצה להוסיף אותי וכל מיני, אני אאשר אותו. אוקיי? מקווה שאנחנו מצוין מהנח. ביי.